מרצה מרתקת. מה שמרצה? זה לא היה סוערות. שב, שב, הכל בסדר. מה? רוצים עוד טיפים באיך מצלמים? לא, זה הפך להיות שיעור צילום בפלאפון, לא נעים לי להגיד. כאילו, ממדיה חברתית. טוב, מה שמו של המרצה שהיה לפניי? קובי. בוא, בוא רגע. אהלן, לי קוראים יואב. הכל בסדר? יפה. רציתי להגיד שלא אחרי כל זה ששאלה אותך, מי שאלה אותו על ההתמכרות, על זה שהיא לא יכולה להשקיע את כל היום כי אין לה זמן לעבוד, שכולנו באותה סירה, ורציתי להגיד, כל הזמן עובר לי בראש שאנחנו מבזבזים המון זמן על זה, אבל עכשיו נבחר נשיא בארצות הברית שאמר, בבקשה, תראו, זה הדבר היחיד שעובד, אז יכול להיות שכולם, שאנחנו, אני המטומטם והוא הגאון, אבל אני יש לי הרבה ערעורי כפירה בדברים האלה, תכף אני אשתף אתכם, כי אני ב... מה העניינים, נורית? תכף, כי אני, כיוון שאני אדבר איתכם על תקשורת קצת בחירום וכולי, אני עושה לך חיים קשים, בזה שאני מטייל, כי אני מתכוון להמשיך לטייל. נדבר איתכם קצת על תקשורת. הבאתי לפה פרשן. דובר העיר שלי הוא הפרשן שלי, בסדר. אני מודה, אני כבר 30 שנה מתעסק עם ביטחון ועם תקשורת, ופעם תפיסתי הייתה אחרת לגמרי ממה שהיא היום, והיום אני חושב שאחרי הרבה מאוד שנים של עיסוק והכרת החומרים וכו' וכו' וכו', אני חושב שלא רק שאין לנו אפרופו מה שנאמר כאן כמעט מושג באיך הדברים מתנהלים, אלא שאין לנו, וזה קצת דרמטי מה שאני אומר, אין לנו כמעט יכולת לשלוט במה יקרה כשיהיה פה חירום אמיתי. זאת אומרת, אם היה עומד פה עכשיו ונציג מפיקוד העורף, היה נותן לכם הרצאה שלמה, והוא נתן את זה לראשי הערים שלכם, ויש כנס בחודש הבא, שגם אני נותן בו סדנה, על איך תראה ותקשורת בחירום, ועמידה מול מצלמה, ובלה בלה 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 בלה. ועכשיו, לפני שקובי יוצא, אני אגיד לכם את הדבר המדהים הבא. תרחיש היחוס לעורף במלחמה הבאה, כפי שאושר על ידי ממשלת ישראל, שאגב זה כולל רעידות אדמה ושריפה בכרמל ושלג בירושלים, אומר ש-72 שעות ראשונות לא יהיה חשמל בארץ. עכשיו, זה נורא נחמד שקובי לימד אתכם איך לסמס מהר מהר ולשלוח ולצלם לרוחב ולא לאורך ואלה ואחד דברים שצריך, אבל בלי חשמל זה לא שווה כלום. שום דבר זה לא שווה, לא תוכלו לשלוח, לא תוכלו לקבל, וראשי הערים שלכם, אפשר לתרגל אותם כמה שרוצים בעמידה מול מצלמה, אבל לא יהיו מצלמות, ואלה שיצלמו לא יוכלו לשדר, וכו' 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 וכו'. ולכן, אולי כלל הברזל העיקרי, וכאן אני כן מתחבר להרצאה שלפניי, אבל קצת בדרכים אחרות, וזה אולי בגלל שאני יותר מבוגר, או בא מדור אחר, או נער הייתי וכבר זקנתי, או שראיתי שראש הממשלה יש לו 2 מיליון עוקבים בפייסבוק, והוא כבר לא סופר את התקשורת ומדבר מעל ראשנו, או כל זה ביחד, אני חושב שכלל הברזל שלכם, שנכון בשגרה, והתוצאות שלו יהיו בחירום, הוא שצריך למצוא דרכים לשכלל את מה שכאילו הוא נורא בסיסי, מה שאני אומר, וזה הקשר עם האזרח. זאת אומרת, כאילו בכל הערים שאתם מדבררים אותן, וכל ראשי הערים שאתם עובדים אצלם, אתם ואתן, או אתן ואתם עובדים אצלם, נורא בסיסי, מתבקש והגיוני להגיד את צמד, את שלוש המילים האלה, קשר עם האזרח. כי הוא צריך לשמור וקו פניות ציבור ואלה ואחד דברים. אני אומר לכם באחריות, כמעט אף אחד מכם לא באמת מקיים את זה. זאת אומרת, יש איזה עמוד מודעות שיכול להיות על הפייסבוק, אפרופו של העירייה, או בכל מקום אחר, ויש קו פניות בטלפון שבדרך כלל מזעיקים או את המוקד העירוני כי יש רעש, או את המוקד העירוני כי יש קעקי של כלבים, או את המוקד העירוני כי התנתק החשמל, או. אבל זה לא באמת קשר עם האזרח. זה לא באמת מה שהאזרח מצפה, רוצה, מקווה, מתעתד לקבל, חושב שראש המועצה או הדובר צריכים לתת לו. וכאן אני באמת אומר לכם, מכיוון שבסוף אתם משרתים אנשים פוליטיים, שעובדים כאנשים פוליטיים ורוצים להיבחר שוב כאנשים פוליטיים, אתם צריכים לעבור בעיניי, לעבוד, לחשוב בעולמות של קשר עם האזרח, שגם ישרתו את הפוליטיקאי בעשייתו, אבל גם ייתנו לאזרח תחושה שבאמת באמת מישהו מקשיב לו בקצה, לא בקטע שמישהו בא עכשיו, שלח לו עכשיו את האוטו עם הזבל, כי לא פינו זבל ביום ראשון אלא רק ביום שני. מישהו מקשיב לו,
שיש לו אל מי לפנות. עכשיו, הפייסבוק והניו מידיה היום, זה מקומות מצוינים לעשות אותם, אלא מה? זה יחייב אותך להיות 24 שעות בטלפון, כי כל אזרח שפונה גם, מכיוון שזה מדיה שהיא אינסטנט, אתה גם מצפה לקבל תשובה, וכאן אני לא מסכים איתו, באותה שנייה, זאת אומרת, זה נורא נחמד, הוא אומר לך שעה ביום. אבל אני כותב למישהו מכם עכשיו, תלונה בפייסבוק, את לא יכולה להחזיר לי את זה בשעה של יום של מחר. מה זאת אומרת? איזה מין דבר זה? היום אני, עכשיו, אתם יודעים בדיוק, אתם שולחים הודעה, הוא לא נגע בזה, אני שמעתי, אולי נגע בזה לפני שבאתי. אחת הכללות הכי גדולות, כולנו בוואטסאפ. אגב, ישראל היא המדינה שמשתמשת במקום השני הכי הרבה בוואטסאפ בעולם, אחרי ברזיל. זאת אומרת, למשל, בארצות הברית לא שולחים וואטסאפים. אתה יכול לשלוח למישהו וואטסאפ, ואחרי 4 חודשים הוא יענה לך. רק אס-אמסים, אמיתי. ישראל מכורה לוואטסאפ. עכשיו, מה הדבר הראשון שאתם מסתכלים בוואטסאפ? אם יש את השני קווים, אם המניאק ראה את ההודעה כבר, ולמה הוא לא עונה לי. עכשיו, תארו לכם רגע, האזרח מתלונן, אי אפשר לא לענות לו. זאת אומרת, אני ומדיה, שהוא מסתכל עליה, אני לא, הוא לא האויב שלי, אבל זה עולמות שונים. כברכה, אני רואה אותה כקללה. הצופים שלי בטלוויזיה ששולחים לי באמצע התוכנית, תשאל את השר. הם מצפים שאני, איך שהוא גומר לכתוב ולוחץ אנטר, הפה המדבר באולפן, שיכול להיות אני או כל אחד אחר, ישאל את השאלה שהוא שאל מהבית. זה לא עובד ככה, אבל זאת הציפייה בצד השני, וזאת הציפייה של האזרח שאתם משרתים, ויש כאן פער ציפיות מאוד מאוד גדול, שהוא קיים בשגרה כל יום, כל היום, והוא יהיה קיים באופן דרמטי בחירום. כי בחירום האזרח חטף בומבה לראש, הבומבה לראש יכולה להיות שלג בירושלים והוא לא יוכל לנסוע, או הוא נצור בלי חשמל בבית, יכולה להיות שריפה בקרמל שבו עוד רגע האש מגיעה לבתים שלו בשכונת דניה ושורפת אותם, ויכולה להיות מלחמה, מלחמת לבנון השלישית, שבה על פי כל תרחיש 1,500 טילים ביום, לא אכנס כאן לתרחישי האימים, דוברו מי שרוצה מופיע בעיתונים, אבל בגדול מדובר על כ-20 ימי לחימה, 1,500 רקטות וטילים ביום, אתם יכולים לעשות את החשבון לבד, אתם יכולים להבין מה יקרה בחיפה, או בחדרה, או באפולה, ובוודאי אפילו בתל אביב או באשדוד, אשדוד עמדה תחת לא מעט טילים, אבל זה משחק ילדים לעומת מה שילך במלחמה הבאה, ואז איך מסבירים? מה אומרים? האזרח חוטף טילים על הראש, מה אתה אומר לו? איך אתה משמר את הקשר איתו באופן רציף? ואני אומר לכם, אני אומר לכם את זה מניסיון של כל כך הרבה שנים, מה שאתם לא בונים בשגרה, ראש עיר שהאמינות שלו בשפל בשגרה, היא לא תתרומם בחירום. ראש עיר שרוצים שיקשיבו לו לעשות דברים, צריך לעשות את זה היום. מי שרוצה לעבוד עם הציבור שלו, כשיפלו טילים ולא תהיה תקשורת, או לא תהיה תקשורת רציפה, או יהיו הפסקות חשמל, צריך לבנות את זה היום. אגב, יש 1,001 דרכים, סתם, אפשר לקחת את הצופים בכל עיר ולהפוך אותם לרשת של מודיעים, עד כמה שזה נשמע מפגר, זה עבד בבריטניה, מלחמת העולם השנייה, זה גם יעבוד בישראל ב-2017, לו ייפלו כאן טילים. או כל דבר אחר, אבל אם הדבר הזה לא ייבנה בשגרה, הוא בוודאי לא יתפקד בחירום. עכשיו, רוב ראשי הערים לא נמצאים בעולמות האלה, רוב הבוסים שלכם. הם א', משוכנעים שהם גדולים מהחיים, הם נבחרו, הציבור אוהב אותם, ב', הם עסוקים במיינטננס שוטף, וכאן נכנס התפקיד שלכם. זאת אומרת, ראש עיר שלא יודע לדבר היום, לעמוד מול מצלמה ולענות לשאלות, כשהוא יעמוד בחירום, והסתכלו עליו כל תושבי העיר בטלוויזיה, והוא יצטרך לתת תשובות, אם יש לו מזל מאוד מאוד גדול, ובדי-אן-אי שלו הוא יצא כמו נתניהו, עם יכולות המדיה מול טלוויזיה, מול מצלמה ברמות של נתניהו, יהיה בסדר. ברוב המקרים האחרים, רוב ראשי הערים בארץ, זה ייראה כמו קטסטרופה, איך אני יודע? אני מכיר אותם. אני מראיין אותם. פגשתי את רובם. ולכן זה התפקיד שלכם. אתם צריכים להכשיר אותם היום, כשקל, כשנוח, לבוא ולהגיד, בואו, תתראיינו. רוב ראשי הערים, למשל, בורחים מראיונות. בורחים מהופעות מול התקשורת. הם הולכים להתראיין אצל מי שנוח להם. ואני אומר, טעות. תכשירו אותם בראיונות עם מי שקשה. עם מי שלא נוח, זה טוב גם לאלה שיהיו מושחתים ובסוף בקצה יעמדו בחדרי חקירות, זה הכנה לא רעה, אבל זה בוודאי הכנה טובה ללעמוד מול התקשורת בימים שבהם העיר שלך לא מתפקדת. תקשיבו, במלחמת לבנון השנייה, ראש העיר צפת, ובעקבותיו כל הנהלת העירייה שלו ברחו מהעיר, התחילו רקטות על צפת, ראש העיר ברח מהעיר, ובעקבותיו כל העירייה ברחה מהעיר, והתושבים התקשרו ואף אחד לא ענה להם. בצפת היה משהו מיוחד, אבל ראש העיר והעירייה ברחה. למה? בסדר, נכון, לעומת זאת, אתה יכול לעשות לי ככה עם היד, זה בסדר, ראש עיריית צפת ועירייתו ברחו מהעיר, פיקוד העורף הגיעו כדי לתת פתרון, רק נתנו פתרון מאוד מאוד חלקי,
ולא מספק, אבל בשורה התחתונה, חברים, אם מחר, זה לא משנה באיזה עיר, בצפון, בדרום או במרכז, ראש העיר לא יהיה לו מערך מספיק יציב, חזק, לתפקד ברמה המוניציפלית ומול התושבים, העיר שלו תתפרק, זה אמון הציבור. תראו, צחי יושב פה, הוא היה ראש עיריית חיפה. חיפה יון היה והגיע בלי ניסיון. היית דובר ראש עיריית חיפה, תירגע. עוד תהיה ראש העירייה. יון היאב גם הגיע בלי ניסיון. אגב, גם הבוס של אמנון יוסף כאן, הגיע בלי ניסיון לסבבים הראשונים של הרקטות בבאר שבע, רוביק דנילוביץ'. יש דברים שיש לך או אין לך באופן בסיסי. אמרתי קודם על נתניהו כמחמאה, מהתקשורת לנתניהו. הוא יודע להופיע מול תקשורת באופן יוצא דופן. אבל מה שאין לך באופן בסיסי, אתה יכול וצריך ללמוד, וזה התפקיד שלכם. בסוף, ברמה הכי פשוטה, תראו במלחמה הבאה, או ברעידת האדמה הבאה, וכולם מסתכלים עליי כאן כאילו על מה אני מדבר, אבל סטטיסטית כל שנתיים יהיה או מבצע או רעידת אדמה, או שלג או שריפה, תסתכלו רגע על לוח השנה. באירוע הבא הזה שיקרה, במיוחד אם זה אירוע מלחמתי, הדבר הכי דרמטי יהיה פינוי אוכלוסייה. מי שמכיר כאן קצת, גם בדרום וגם בצפון, מדברים על פינוי של מאות אלפי אנשים מבתיהם. אגב, הלקח הכי גדול מצוק איתן, תוציא את האוכלוסייה כדי שלא יפריעו לצבא, לא יסתובבו לצבא בין הרגליים, לא יהרגו ילדים, וגם לא יפריעו לצבא. סיכוי שהעיר שלו מתפקד בימים הראשונים, אבל עדיין האזרח ירצה תשובות, זאת אומרת, האמירה שלך, צחי, שבשבוע הראשון אין... המנוי לא זמין, זה נורא נחמד. אני האזרח יואב לימור רוצה תשובות, ולכן השאלה שלי אליכם רגע, המרצה שמחזיר את זה אליכם, וזה נכון גם אל אמנון בבאר שבע, אם עכשיו יהיה לו קריסה של מבנים בבאר שבע, כי הוא נאמן שם בסוף, איזה תשובות אתה נותן לי בחירום? מה אתה עושה איתי? כי עדיין נפל לי הבניין, אין לי לאן להיכנס, הילדים שלי נמצאים בפנים חס וחלילה, מה איזה תשובה אתה נותן לי? תבוא בעוד שבוע? אתה חייב לתת לי תשובה. התשובה שזו היא לא טובה. אני אומר לך, תראה, אני רצתי 36 טילים ביום במלחמת לבנון השנייה, שיחקנו ממקום למקום. כרגע התרחיש הוא 5-6 ימים ראשונים, 500 ביום. אף אחד לא יוציא את הראש. 500 ביום עליכם, בחיפה. 1,500 על כל הכל. אף אחד לא יוציא את הראש החוצה, אי אפשר יהיה להוציא את הראש החוצה. ולכן אני אומר לך, אני בא עכשיו בחוברת הארנונה ובקמפיין דיגיטלי גדול, אגב במערכי שיעור בבתי ספר, ואומר לאנשים, תדעו לכם, זה מה שהולך להיות. אז אוקיי, עצור שנייה, רגע, מה שמן? הלאה, מועצה מצוין, דש לראש המועצה. חיה 50% בשער נגב, עזבה, כן, לא התמדלנו את הליב במרכאות כפולות, עוד יבוא, זה עזה, עוד יהיה. שימי נקודה, אבל, פרשה לי? לא כן, לא כן, דווקא, את לא יכולה להשוות מרצה של כמה מאות אנשים או כמה אלפי אנשים שיפרו 99% מהם, כי כולם רואים את דניאל טרגרמן מול העיניים, מול עיר של כמעט 500,000 איש, היא כולה במפעלים ובבסיסים. אני לא מדברת את מזרחי, אני מדברת על מנגנון נקודה. כן. אבל זה היכולת... לא, זה ברור, זה ברור. גונן, רצית משהו? אבל אני חוזר לנקודה הזאת, אוקיי. נכון, אבל אני אומר לכם שראש העיר יסתכל עליכם לא פחות ממה שאתם תסתכלו עליו. זאת אומרת, זה מהות הרצאתי כאן. הוא יסתכל על יועץ התקשורת שלו, או על סגן ראש העיר שלו, לא משנה, קבוצה של אנשים שהוא מאמין בהם, ויגיד, תנו לי פתרונות.
כי הטלפון לפיקוד העורף לא יעזור לו, והטלפון של ראש הממשלה כנראה לא יעבור, ראש הממשלה יהיו לו עיסוקים אחרים, והוא גם אחראי על הקבינט ועל תקיפות בלבנון, ומי שמצפה שיפתרו לו את הבעיות טועה. אגב, אני חוזר ואומר, זה יכול להיות גם, אנחנו מדינה מוזרה, זה יכול להיות גם בשריפה בכרמל, וזה יכול להיות גם בשלג בירושלים. מי שמצפה שהצבא יבוא עם הנגמשים ויפרוץ דרך לירושלים כמו ב-48, אני לא משוכנע שזה יעבור. מה שאני אומר לכם, ואני חוזר ואומר לכם, שאני, וכאן אני חלוק עם צחי, אני מבין את מה שאתה אומר, ועדיין אני אומר שאני מצפה, עכשיו כאזרח, אבל כאזרח שקצת מכיר את המטריה, מכם, או אנשים שאני משלם להם מזכורת, כי בסוף אנחנו הציבור משלם לכם את המזכורת, כאנשי מקצוע בוודאי, לבנות את המנגנונים בשגרה, שיאפשרו לדבר הזה לעבוד לא באופן מיטבי, זה לא יהיה 100%, אבל זה יאפשר לצמצם את הכאוס שאתה מדבר עליו, ויוריד אותו מ-100 ל-70 או ל-50 או ל-20. שנייה, עוד משפט אחד. יש איזו תפיסה במדינת ישראל שהיא גם נכונה בעיריות, במועצות וכו', גם בממשלה. נגיד באים ואומרים, אונסקו נגדנו, סתם אני לוקח משהו שכבר זמן נמצא בכותרות. אני לא מגיב להם, אני מחזיר את השגריר. עכשיו אותי זה נורא מצחיק, אני גם אומר את זה בשיחותיי האמיתיות עם ראש הממשלה. מה זה הדבר המטופש הזה? בעולם שאני גדלתי בו, עדיף להפסיד 70, 30 או 60, 40 מאשר 100-0. עכשיו, אותו דבר גם בעיות, אי אפשר לבוא בתפיסה של הכל יקרוס, נחכה שפיקוד העורף יבוא. לא, עדיף שתיתנו שירות חלקי מאוד או שירות חלקי, מאשר שירות אפסי. אבל את זה צריך להכין היום, בבקשה. גם לגבי את האוזן, אנחנו עוברים, חוזרנו... ידוע. כמות תרגילית הקורסת... שנייה, אני מכיר, אני מכיר היטב. מכיר, יחידת קישור. לא, יחידת קישור לרשויות. נו, עכשיו תסתכל. רגע, רגע, את יודעת שנקודת המוצא שלנו שאומרים לנו כל הזמן, קחו בחשבון שאתם מתארגנים בצורה כזאת ששלושה ימים אתם לבד. יודע, אבל באתי ואמרתי שלושה ימים לא תהיה תראה תקשורת, לא תהיה חשמל. נו, אבל השאלה היא לא... שנייה, יקירתי. שאלה, רגע. השאלה לא מה הם אומרים ומה אתם יודעים, השאלה היא מה אתם עושים. מה אתם עושים? כן, תסביר לי מה את עושה. לדוגמה, לקחנו משהו ראשוני בארץ, לקחנו... ואתם זה? גבעת שמואל, סליחה. אוקיי. אני אצלכם בשביל הדבר. יש לנו, אצלך הסיום, יש לנו למשל אפילו את המים, שלא יצטרכו להתחיל להביא עובי מים וזה, יש לנו, עשינו משהו חדש, שזה ספסלים בעיר, שמתוכם בעצם... שימי לב, אני, סליחה, מקסים, שאלה. שנמצאת בבסיס, אני לא קצין מים, לא קצין חשמל, לא קצין הנדסה, לא קצין כלום, אני קצין תקשורת. שאלה, אבל שימו לב, מה הייתה השאלה בבסיס? יקירתי, בבסיס יחתן. איך אתם מתקשרים עם הציבור? איך אתם מוסרים לו מידע ומקבלים ממנו? אין חשמל, אין טלפונים, את תקשיבו. איך, את יודעת, בואי תראה כמה זה אבסורדי. שנייה, תקשיבו רגע, לפחות תצאו מחויכים מהשיחה הזאת. תקשיבו, אם מחר מתחילה מלחמה, מה הדבר הראשון שקורה? אז דקה. איך הצופרים צופרים, למה הם מחוברים? לחשמל. הוא במדינה מחוברת לחשמל, וכשיגמר החשמל, אז איך תתקיני את הגנרטור? וכל התקשיבי, יש להם, היום עושים ניסויים בבניינים רבי קומות בתל אביב, כי לא תהיה צפירה, לצפור דרך לחץ המים של הבניין, שתבינו איפה נמצא פיקוד העורף במחשבה. מה שאני אומר, שרוב מה, אז תסתובבו עם מגפונים בעיר, תגידי, כל התושבים, כל התושבים, בשעה 4 עד 6 בכל כך. סבבה, אין לי תשובה. העניין הוא... מעולה. מעולה, אני בסך הכל חוזר ואומר, הנקודה הקריטית, לא, חלילה, לא באתי להגיד לאף אחד כאן שהוא ישן, באתי להגיד לכם שהנקודה הקריטית בעבודתכם היא הקשר עם האזרח. גם בשגרה, כי עודנו גם צחי וגם אני, דובר של עירייה מאוימת מאוד, ראש מערך, ואזרח מעודכן מאוד, ששנינו לא מקיימים את הבייסיק, ששנינו יודעים שאנחנו צריכים. רגע, הסכמנו על זה כאן, אז אם שנינו, שנמצאים במקום שבו אנחנו נמצאים לא עושים את זה, איך אנחנו מצפים שהאזרח יעשה את זה? כלומר, יש לנו כאן ליקוי בסיסי, ולכן אני אומר, התקשורת הזאת עם האזרח, שהנה, היא לא באמת מתקיימת. כי האזרח לא יודע מה הוא צריך. אנחנו יכולים להיריע, לא לך.
חברים, נורא קל להגיד את כל מה שאתם אומרים עכשיו, ואני מסכים איתכם. הציפייה של האזרח במדינת ישראל היא ציפייה לא ריאלית. האזרח נוסע ומסתכן בהליכה על צוק בקצה העולם. שנייה, לקראתי. האזרח מסתכן והולך על צוק, בניגוד להנחיות של המטה להובלת ללוחמה בתור בקצה העולם, ואז כשהוא מועד רגע, תבואו, תצילו אותי, תשלחו מטוס וכו'. האזרח הישראלי הוא כזה. הוא לא עושה את מה שהוא צריך, ואז הוא מצפה שהמדינה תציל אותו. העניין, שנייה, העניין הוא שאתם משרתים ראשי ערים שיש להם, הם רוצים להיבחר. הם לא עכשיו נחתו והם רק נותנים המלצה, לא אלוף פיקוד העורף, הוא אין לו אלקטורט. שנייה, בבקשה. קודם כל, מה שאמרתי לא סותר את זה, שבמלחמה הבאה היו ברחבי חיפה 9 חבלים, כמעט 9 עיריות שונות, שכל אחד תוכל לתפקד על תא קטן. אבל למשל, בתוך ההנחיות של מה לעשות בשעת חירום, אנחנו היום מסבירים לתושבים, תחברו את כל הפלאפונים, תשאירו פלאפון אחד דלוק. אחרי זה תדליקו את השני ואת השלישי, יש לנו אפליקציה שאנחנו יודעים לפחות לדחוף בה בפוש הודעות. זה חלק מהדברים שאנחנו נוסעים לעשות היום. טוב, רצית... רציתי להגיד שאני... איזה עירייה? אני דובר פה כרמל. אוקיי. תראו, דיברו פה על מלחמות. מלחמות זה דבר באמת שכל המדינה מתגייסת אל הצבא והתחומי אזרחים. ואני יכול להגיד לכם בסוף העניין שהתחושה של התושבים בכלל, שהמדינה, אני לא יודע מה קורה. אף אחד לא יודע מה קורה. כבאים באו מבאר שבע, מאשקלון, ופשוט פעם ראשונה הם בעצם ברור מה זה שריפות יער, לא הכירו את השטח, היה תחושה של כאוס, היה ביזה ביישובים. בעצם המזל שלנו בעצם, וצחי דיבר קודם פה על עיר, שאנחנו מועצה אזורית. מועצה אזורית יש לה את היכולת, יש לה מערכת אוטובוסים, אם זה לפנות אוכלוסייה, אם זה לקלוט אותה. זה הרבה יותר פשוט, גם כמובן בסדר גודל של תושבים, אנחנו 30,000 איש, ולא 400,000 כמו חיפה. אבל שורה תחתונה, אם תהיה פה באמת מלחמה, בסוף התושב רואה אותנו מולו. ואני יכול להגיד לך שאחת התחושות של התושבים שלנו, אחרי שרפה בכרמל, זה שהרשות שלנו תפקדה בתחומה מצוינת. קיבלנו באמת משוב באמת אדיר מצד התושב. אם זה פינוי, ברגע שפינוי כבר היה להם ארוחה חמה, הם ישבנו למלון נחשולים, מאוד עזבו אותם. ומצד המדינה, כל ההיבט הכספי, הפיצוי והכל, זה רק עכשיו נסגר בבתי המשפט. שאנחנו רואים 6 שנים אחרי השרפה בכרמל. ככה שבסוף התושב, גם הכתובת שלו, הוא לא מסתכל למעלה לירושלים. הכתובת שלו זה הראש מועצה שלו, ראש מועצה שלו, ראש עיר שלו. ובאמת, הקטע הזה של מחזה, הקשר עם התושב הוא חשוב. אבל כאן, לאן יש כלים, אנחנו עושים יש שם כלים מפורטים. אבל כאן אני חוזר בדיוק לעבודה של ראשי המועצות שלכם. כאן גם כן מסתכלים לירושלים, ועוד 10 דקות ייכנס לכאן שר הפנים, וראשי המועצות של כולכם מסתכלים על שר הפנים. ואני אתן לכם דוגמה, שהיא דוגמה בעיניי מייצגת. אני הייתי עסוק בשבועות האחרונים לעשות סרט על תאונות דרכים שישודר בקרוב בערוץ 2, ונסעתי במסגרתו גם מחוץ לארץ, לעשות השוואה למה המצב שלנו, למה אנחנו הולכים ומתדרדרים, בעוד שמדינות אחרות בעולם הולכות ומשתפרות, וגם יותר קל, כי הטכנולוגיות משתפרות. יש מובילאי באותו, זאת אומרת, העולם הולך ומתקדם ובארץ הנתונים הולכים אחורה וכו'. ורציתי שראש מועצה שיש בתחום הכביש אדום מאוד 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 יתראיין לסרט. והוא פחד מהשר שלו, למרות שכל התושבים לוחצים עליו להתראיין כי הם רוצים לשפר שם את הכביש. והם בעצמם התראיינו, אבל ראש המועצה שקבע ראיון קיבל רגליים קרובות והודיע שהוא לא מגיע. בזמן אמת שאני אותו ראש מועצה או ראש עיר גם צריך לעמוד בחירום. ואת הדבר הזה אני חוזר ואומר, צריך לבנות בשגרה. עכשיו אני, כאן יש קצת קונפליקט. כי המדינה אומרת, בגדול, אסור לעשות זאב זאב, ואסור להלחיץ. שאלתם מה הפרקטית, אבל אני חושב שתושבים, בטח בשער הנגב, אבל בעיניי גם באזור הצפון, צריכים לדעת שאם מחר תתחיל מלחמה, יפנו אותם מהבית. ויפנו אותם מהר מהבית. והם צריכים לדעת לאן הם להתפנות, ולדעת האם הם מכינים לעצמם אלטרנטיבה לפינוי, או שהם עושים את הפינוי של המדינה. למה? כי למשל, אם אחר תתחיל מלחמה בצפון, תעמוד משטרת ישראל ביחד עם המשטרה הצבאית, תסגור את כל הכבישים, כביש אחד, נגיד כביש 2 או 4, יהיה רק צפונה, וכביש 6 יהיה רק דרומה, ובזה ייגמר הסיפור. לא כל אחד ייקח את האוטו וייסע לדודה 3 מכוניות איפה שבא לו. אנשים צריכים לדעת בכלל מה מצפה להם, ובעיניי, לדעתי, להבנתי, רוב התושבים בכלל לא יודעים. זאת אומרת, כל השיח שמתנהל כאן, מבחינתם הוא סינית. טוב, קודם כל הערה קצת על מה
שדיברת על צפת, הציבור פה, שאלו אותו, לא הבינו מה אני מתכוון, שראש העיר היה מימון אז, הוא היה בוגר הטבח במעלות. לכן אדם כזה שהגיע למצב כזה נוראי בעיר שלו, אי אפשר ממנו להדגים על אחרים. באמת, הייתה שם באמת בעיה מיוחדת מה שקרה. נדמה לי, היה שמו שי מימון, זה שי מימון. יקירי, אני לא רוצה לשאול את המיקרו של אדם, העירייה לא תפקדה, קרסה, הרבה תושבים שלא קיבלו כאילו. לא על זה אני רוצה לדבר, אני רוצה לדבר דבר אחד, אני רוצה לומר בכל מיני שבחות של פיקוד העורף, מה שהיה לפני 5 שנים בכל מה שקשור למידע לציבור, היום המצב השתפר בהרבה. אני יודע לדוגמה עכשיו בתרגילים האחרונים, אני כדובר עירייה לדוגמה, אני גם אחראי על מכלול מידע בעירייה, אבל אני יודע שתרגלו אותנו עוד פעם ועוד פעם ושוב ושוב, והניסו הרבה פעמים לראות. בוא אני אשאל אותך שאלה, אמיתי. אם מחר חלילה יש מלחמה או רעידת אדמה, התושבים שלך חוץ להתפלל בוער של עולם, מה הם יודעים לעשות? בפני בעיה, אני לא עכשיו לא אכנס לבעיה. רגע, שנייה, שנייה. הבעיה של בפני בעיה שנייה לגדול. חלילה, למה אני לצאת את התפילות? אני מעריך ומכבד מאוד. לא, מה זה קשור לזה? הוא צריך לתת מידע לציבור. עסקנו גם בפתרונות, גם לנושא הזה. אני יודע מה שאתה מתכוון בפני מקרוב, חלק גדול מהציבור לא משתמש באינטרנט, אז יש תחנות רדיו, יש כל מיני אפשרויות אלטרנטיבות, חיפשנו אלטרנטיבות, גם בגלל הנקודה שאתה דיברת עליהן. אני רק מתכוון להגיד שפיקוד העורף השתפר בהרבה בנקודה הזו של מכלולים. אבל שוב, ברגע שאתה אומר לי שפיקוד העורף השתפר, סימן שאתה סומך עליו, ואני אומר שאני האזרח סומך עליך. אתה מבין מה אני אומר? ואני לא... הנקודה הזו, הסימון היחיד שאני רוצה שיפול לכם אחרי שאני אלך מפה ויכנס כבוד השר, שתזכרו שהציבור לא מסתכל על פיקוד העורף ולא על הרמטכ"ל ולא על ראש הממשלה, הוא מסתכל עליכם והוא מצפה לפתרונות מכם כי הוא בחר בכם. זה עד כדי כך פשוט. זה מה שהוא רוצה, בבקשה. שנייה, גונן, דיברת, תן רגע לך. אין לה את המיקרופון. רבע שעה אומרת אותה, הוא מתקשב. אסתר, אני מדברת מועצה אזורית שומרון. אני אנחנו עברנו לפני שלוש שנים בערך משבר שלג מאוד מאוד גדול. מבצרים בבתים שלהם, לא היה לנו יכולת להגיע אליהם, והדבר היחיד שעזר לנו זה שאנחנו לצערנו מתורגלים במקרי חירום, יש לנו שקצי צחי בכל היישובים, והם הגיעו, הגענו, הבאנו, גייסנו מתנדבים שיבואו לחלץ לנו אנשים ויהיו בסכנת חיים ממשית. אז לא לסמוך על אף אחד, כל פנימה, לא פיקוד העורף. אני רוצה רגע להגיד... רגע, האמת, אף אחד לא יעזור. אני רוצה רגע להגיד משפט על פיקוד העורף, אנשים יצרים, אנשי מקצוע, בוודאי לא פחות ממני. זה לא רק פיקוד העורף, זה כל... חלקם יותר ממני, האלוף החדש, הוא גם זה שהולך להיות אמיר ידע, גם באמת חבר קרוב אישי שלי הרבה מאוד שנים, אבל זה לא קשור. בסוף, יש עניין של חלוקת קשב. במדינה מתוקנת פיקוד העורף לא יושב בצבא. הוא היה שלא משרד לביטחון פנים, משום שבאופן הגיוני הצבא צריך לטפל במה שקורה מהגבולות החוצה, ומשרד לביטחון פנים, משרד הביטחון צריך לטפל מהגבולות החוצה, משרד לביטחון פנים צריך לטפל מהגבולות פנימה. יש סדר לוגי מאוד ברור. פה, בגלל שהצבא הוא הגוף היחידי שיודע להזיז דברים במדינה, בגלל שהמשטרה לרוע המזל נראית כמו שהיא נראית, אז גם פיקוד העורף נפצע שם. הבעיה היא שבזמן מלחמה, בסוף כל הדברים מתנקסים לשולחן של הרמטכ"ל, והרמטכ"ל באופן טבעי קודם כל רואה את מה שתוקף ואחר כך את מה שמגן. קודם כל הוא רואה את היכולת שלו לנצח, להכריע בצד השני, ואחר כך את מה שקורה כאן. כן, אין מסרות. מתי זה קרה? 98. זה קרה שעתיים לפני שהתחילה המלחמה, כי קודם חצי שנה קראו לכולם לבוא, ואף אחד לא בא. בסוף יש סיטואציות שהן מאוד מאוד ברורות, וזאת דוגמה מצוינת, כי זאת הציפייה, זאת ציפייתו של האזרח. עכשיו, אתה לא תבוא לכל זגג ותשלם לו במזומן ראש העיר שיתקן לך את החלום. ברור שזה לא המקור, אבל הציפייה מראש העיר, שעכשיו רגע אם הוא בשער הנגב, ראש המועצה, שיקח את כל האזרחים וישחרר על הכביש, ואף אחד לא ייסע, אף מסעית לא תגיע לעזה. אתם יודעים, 1,000 משאיות חוצות כל יום לעזה, נוסעות את כל כביש 232, 1,000 הלוך, ואז חוזרות 1,000 חזור. זה הכביש הכי מסוכן בארץ, כי הוא חד מסלולים, כל הטרקטורים יוצאים, כל ההוסעות של התלמידים יוצאות וכו' וכו', וה-1,000 משאיות האלה.
הציפייה שתסגרו את הכביש, עד שיגיעו הפיצויים, יום, יומיים, שלושה יגיעו הפיצויים. כשככה, אתם פולנים מדי, לא רוצה להגיד אשכנזים, כי זה הפכה להיות כללה בישראל. פולנים, קיבוצניקים. אבל... גבעת שמואל זה לא קיבוץ בפעם האחרונה שבדקתי. לא, אני רק רוצה להבין, אולי תהיתי איפשהו. בקיצור, מה שאני אומר, וזו דוגמה טובה, הציפייה היא שראש המועצה, ראש העירייה אקטיבי, ינהל את חיי האזרח, שייתן לאזרח תחושה שיש מחלוקת, אמיתי, ואני מסכים, שיש אוזן שמישהו מקשיב לך, שאתה יכול לשים את הראש, שלא רק העברתי את הפנייה שלך ל-103 חברת חשמל, אני אומר, וואלה, אולי באמת נשלח מישהו מהעירייה שיכול לעשות שדרוג התשתית, אז אתה אומר, בואי, אלה אכפת להם ממני, לא רק הוא פותר מלעלות את השלטר, הוא מסתכל כבר על משהו קצת יותר גדול. זאת אומרת, באמת הזה אני חושב שבידיים שלכם, משום שאתם מנהלים את הממשק עם הציבור, ומשום שהציבור זה בסוף מה שאכפת לראש הרשות הכי הרבה מהכל, כי הוא זה שיבחר אותו לקדנציה הבאה, לכן יש פה אירוע דרמטי, וככל שתשפרו יותר את התחום הזה שאנחנו מדברים בו עכשיו, קשר עם הציבור וכולי וכולי וכולי, בסוף תעזרו לראש המועצה בקצה ראש הרשות, בסוף תעשו את עבודתכם יותר טוב. זאת אומרת, זה אקסיומה מאוד מאוד ברורה, שקשה להסביר אותה, אני מודה, בשגרה, אבל התוצר של הבחירום יהיה דרמטי הרבה יותר. זהו, עוד משהו שאתם רוצים, מני גונן, רצית להגיד משהו? רגע, ככה. כי ההסתמכות בעיניי על הרשויות, עורף משטרה, קאבה, מדה וכולי, גדולה מדי, ובהיבט הזה, בידיים שלכם, באמת באמת להוביל שינוי, ולא סתם פתחתי מהמקום שבו המרצה לפניי סיים, משום שבעולם החדש, באמת כל העולם מתנהל במה שאנחנו קוראים המרחב הסייבר. כל העולם מתנהל שם, נבחר נשיא אמריקני לפני שבוע, הייתי בניו יורק, ישבתי שם ביום הבחירות, שידרתי משם, ראיתי את התדהמה על פני האמריקאים, איך זה קרה, אותה תדהמה שהייתה כאן לפני שנה, או הייתה בבריטניה לפני חצי שנה, אחרי המשאל עם, איך זה קרה, שזה בדיוק אותו דבר. עכשיו אפשר לעשות הרבה מאוד ניתוחים, האם אנשים משקרים בסקרים, או הם אומרים בקלפי את מה שלא נעים להם להגיד באופן גלוי, לא יודע מה. או שאין יותר פוליטיקלי קורקט, או שברשת מי שצועק יותר ויותר גס הוא גם כוכב יותר גדול, לא יודע להגיד את הדברים האלה, אני רק יודע להגיד לכם שהעולם הזה משתנה באופן דרמטי, שאין לנו אפילו שליטה עליו. אני בזמן האחרון מתעסק לא מעט עם עולמות הסייבר, מרצה לא מעט על עולמות הסייבר. סתם אני אתן לכם דוגמה שאני נותן בהרצאות בפני קצינים בכירים בצבא, הם מסתכלים עליי ככה. אני אומר להם, תגידו, מדינת ישראל מחליטה מחר להרוג את נסראללה, ומתקבל מידע שהוא יוצא עכשיו מביירות לדמשק, נוסע בשיירה של שלושה מרצדסים, הוא נוסע במכונית האמצעית, מספר הרכב 1-2-3-4-5. תהרגו לי אותו בבקשה, תעשו לי תוכנית להרוג אותו, איך כולכם תהרגו אותו? נו? טילים, תעלו מטוס, תשפרו פצצות, טילים וכולי. אגב, 100% מהאנשים זאת התשובה שלהם. אז אני מסתכל בחיוב ואומר, תראו, כל המכוניות שאתם נוהגים בהם למחשב, תכנסו למחשב של מרצדס בגרמניה, דרכו למחשב של מרצדס בלבנון, דרכו לאוטו שלו, כשהוא יגיע ל-120, תפסיקו לו את הפלמים או תאיצו לו את המהירות, תשתלטו על האוטו ברחוב, תהרגו אותו, אפילו לא לקחתם אחריות. איזה יופי, הוא מת באופן אלגנטי. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? משום שזה העולם שמתנהל היום. העולם מתנהל במקומות האלה. אגב, וכאן זה עניין אחר, כל רשות שלא עוסקת בסייבר, באמת, ומבינה, וראש רשות שלא לא מבין, יופתע מהר מאוד. הנתונים בארצות הברית זה שבנקים בין 3-5% מהמחזור שלהם כל שנה משלמים באופן שקט על גניבות בסייבר. זאת אומרת, העולם התחתון כבר הפסיק לפרוץ לבנקים ולגנוב מכספות, הוא מעסיק גאוני סייבר שפורצים וגונבים כסף מחשבונות. רוב הפורנו בעולם, הזנות בעולם, סחר הנשק בעולם, הסמים בעולם, ה-heavy crimes מתנהלים היום בסייבר. אבל בסוף סתם תחשבו, אם אתם חיזבאללה ומתחילה מחר מלחמה, אז מעבר לטילים, הם רוצים לגרום נזק כבד למדינת ישראל. בואו סתם, אני יחשוד איתכם על דרכים נורא פשוטות. חיזבאללה לא צריך להיות צבא סין שהוא מתקדם ברוסיה. תארו לכם שאתם נכנסים לבנק הדם ומאפסים את כל הערכים של המנות. אין אף מנה, כולם A או כולם O. אתם מבינים מה אתם עושים למדינה? מישהו מגיע? כולכם הייתם בבית חולים. רגע, אף אחד לא חשב על זה? ברור שחשבו. אבל סייבר זה גדרות. אתה מגביה את הגדר והפורץ קופץ יותר גבוה, ואתה מגביה את הגדר, זה אין סופי. אין סופי, אוקיי? אין סופי. לנצח.
אתה נכנס לבית חולים מחר, לא עלינו, מתחבר למכונה, כל מכונה שאתה מחובר אליה בבית חולים היא מחשב. זאת אומרת, רגע בתיאוריה אפשר להיכנס למחלקה ולהחליט שכל המחלקה מתה עכשיו. עכשיו, זה נשמע לכם עזוי מה שאני אומר? בהחלטה, מכת חשמל לכולם או לשנות וכולי וכולי וכולי. זה העולם. עכשיו, בעולם הזה, אני יכול להיכנס לעיריית גבעת שמואל מחר בבוקר, אם אני פורץ מספיק מתוחכם. אבל איך מתחילה מלחמה? לא. מפסיק את הרמזורים בתל אביב. התחילה מלחמה, אזעקות, ואני שמתי את כל הרמזורים עליהם. רק את זה עשיתי, לא עשיתי יותר מזה. אתם מבינים מה הילך בתל אביב ברחובות? כל הרמזורים על ירוק וכולי וכולי, לא עשיתי שום דבר מעבר. לכן בעולמות האלה באמת יש הרבה מאוד מה לעשות, יש הרבה מאוד מה לחשוב. אגב, זה גם בעולם שלכם, כמו שאמרתי, ראשי רשויות מדחיקים צרות, מדחיקים מחשבות, מתעסקים בחשוב, בדחוף ולא בחשוב, וזאת הקלה. טוב, אמר אומר לי לסיים, כי יש לכם את דרי, אז בהצלחה עם דרי.